לכולם, זאת ורד. כיף שאתם פה. היום נצייר ארבעה ציורים ליום אהבה. אלה ציורים פשוטים, אנחנו נצייר את הרקע ואז נוסיף מעל זה צללית. הציורים האלה, אני ציירתי אותם עם זוגות חד מיניים. אתם יכולים לצייר אותם כמובן עם כל צללית שנוח לכם. אם זה עם בן, בת הזוג, עם אמא, עם הכלב, מה שבא לכם. יכולים לצייר ולתת את המתנה לאדם האהוב עליכם. יום אהבה הבינלאומי מתקיים ב-14 לפברואר, והישראלי בט"ו באב, כמו שכולם יודעים. זהו, אז אנחנו מתחילים. כל הציורים בעצם אנחנו מתחילים עם רקע, מחכים שהוא יתייבש, ואז מוסיפים מעל צללית בשחור. זה ציורים באמת פשוטים, שכל אחד יכול לעשות. אז הציור הראשון שלנו, אנחנו משתמשים בשני צבעים, צהוב וורוד. יש לכם את שמות הצבעים על המסך. המכחול שלי הוא רחב. משטח הציור הוא 32x24. ואני לוקחת מכחול רחב, ורוד למעלה, ורוד למטה, ובאמצע הצהוב. ואז עם משיכות מכחול רחבות, מימין לשמאל, אני מטשטשת את המעבר בין הוורוד, בין המגנטה לצהוב. ועושה את אותו דבר גם בחלק התחתון של הציור, ובמידת הצורך מוסיפה קצת צהוב, ככה להיות בטוחה שזה מה שאני רוצה, שזה יראה כמו שאני רוצה. אחר מכן לוקחת צהוב לימון, זה צהוב אחר מהצהוב שהשתמשתי בו לפני כן, ועושה פשוט עיגול, שזה יהיה הירח שלנו, ונותנת לזה להתייבש, מייבשת את זה לגמרי, מחכה 10 דקות, 20 דקות, תלוי בעובי הצבע שמרחתם על המשטח שלכם. מעתיקה את הצללית שלי למשטח. כמו שאמרתי, פה לקחתי זוג גברים לדוגמה. אתם יכולים כמובן לקחת כל צללית שנוחה לכם, מה שבא לכם. ואז אני מעבירה את זה למשטח שלי וממלא את זה בשחור, זה הכל. ככה אני ממלאה את זה בצבע שחור, המכחול שלי הוא עגול, קטן. ככה הם נראים כבר, הם נראים טוב, הזוג שלי. למי שלא מכיר, אני ורד, ואני שמחה שאתם פה. אני אשמח גם אם תשתפו את הסרטונים שלי, זה יעזור לי לגדול. תודה רבה לכם. אוקיי, עכשיו אני עוברת למכחול פילברט, יש לי פילברט כזה ישן, זה מכחול מעוגל בקצה. אתם יכולים לקחת כל מכחול שנוח לכם, ואז אני פשוט עם מעט צבע למכחול, המכחול שלי לא מלא בצבע. אני תופחת עם הצבע על הציור, ואז יוצרת מין סוג של דשא. מוסיפה עוד אי קטן בשחור ברקע. וזהו, חותם את השם, מסתכלת על הציור, נהנית ממנו. אז עכשיו אנחנו ממשיכים לציור הבא, ואת הציור הזה אני קודם כל ממלא במספר צבעים ברקע, צבעי דגל הגאווה. אז הצבעים שיש לי פה זה אדום, צהוב, כחול וסגול. כשהאדום והצהוב יוצרים לי כתום, והצהוב והכחול יוצרים לי ירוק. ואז אני מורחת אותם בצורת חצי עיגול. יש לי מכחול שנקרא פילברט, שהוא מעוגל בקצה. ככה אני יוצרת לי את הקשת. ברגע שחסר לכם איזשהו צבע,
אתם תמיד יכולים להוסיף כמובן. מהר כדי שהצבעים יתערבבו אחד בשני. פה הוספתי לדוגמה צהוב כי היה חסר לי צהוב, הוא לא נראה טוב פשוט בלי צהוב. ובסוף בסוף אני מוסיפה את הסגול הכהה יותר, ושוב יוצרת מעבר נעים בין הצבעים. הרקע שלי, הנה פה הוספתי נגיד עוד סגלגל, כי לא היה לי מספיק צבע ואני צריכה שהצבעים יהיו רטובים לחים כדי שאני אוכל לערבב אותם ביחד. אז הנה ככה זה נראה, אני מרוצה מזה, נותנת לזה להתייבש לגמרי ומעבירה את הצללית שלי של הידיים למשטח שלי. פה אני לוקחת מכחול עגול ועוברת על כל קווי המתאר השחורים וממלאה את הצללית בשחור, זה הכל. זה להתייבש לגמרי, ואז יש לי פה את אקרילי בשם פוסקה, שזה מאוד מאוד נוח אם צריך לעשות פסים דקים. אתם יכולים כמובן להשתמש גם במכחול דק עם צבע לבן, אבל אני רציתי שהציור הזה יצא די גרפי ודי מדויק, אז אני משתמשת עכשיו בטוש. זה לא חייב להיות הטוש מהחברה הזאת כמובן. זה טוש אקרילי, כשהצבע לך אז אפשר לטשטש אותו ושהוא מתייבש, הוא פשוט קבוע. ומה שאני עושה, אני עוברת על כל קווי המתאר מבחוץ. מוסיפה להם צמיד ליד ימין, מוסיפה צמיד. זהו, מסתכלת על ציור, חותם את השם, מרוצה ממנו. אחלה ציור. ועכשיו אנחנו עוברים לציור הבא. זה ציור של שתי בנות. פה הרקע השתמשתי בו במגנטה, בוורוד, בצהוב ובקצת סגלגל. ואני מתחילה כמו מקודם עם הרקע. שמה לי את שלושת הצבעים על המשטח ומורחת אותם. יש לי פה מכחול רחב כמו מקודם.
ועובדת מהר, אני צריכה שהצבעים שלי יהיו תמיד לחים, כדי שאוכל להרבב אותם אחד בתוך השני. משיכות המכחול שלי הן רחבות, מימין לשמאל. ככה בעצם אתם רואים בדיוק איך אני יוצרת את הרקע. הצהוב פה הוא צהוב לימון, הוא צהוב בהיר יותר. ככה אני מטשטשת את המעבר. מוסיפה קצת הסגול. הסגול, לא הראו אותו בסוף כל כך, כי כיסית אותו די בצהוב, אבל אתם כמובן יכולים להשתמש בסגול יותר מאשר בצהוב, יותר ממה שאני עשיתי פה. אז הנה הוספתי לי קצת צהוב, טשטשתי. זהו, עכשיו אני מרוצה פחות או יותר, ואני נותנת לזה להתייבש לגמרי. מעבירה את הצללית שלי של שני אנשים למשטח שלי וממלאה את זה בצבע שחור. כמו שאמרתי, יש לי פה כרגע זוג של נשים מתנשקות. אתם יכולים לקחת את הצללית שלכם כמובן. אז הנה הבנות שלי. ממלא את הכל בשחור. עובדת בצורה מדויקת, לאט. יש לי פה הפעם מכחול רחב, הוא לא עגול כמו מקודם, ואני יוצרת קו רוחבי לאורך הציור. אם קשה לכם לעשות את זה ביד חופשית, אתם כמובן יכולים לסרטט את זה לפני כן, ואז בעצם יוצרת את אותה הצללית שיש לי למעלה בחלק התחתון של הציור. אני מציירת את ההשתקפות של הבנות. בסך הכל רואים את הרגליים פה. יוצרת לי שמש. יש לי פה צבע לבן מעובב עם צהוב, שהשמש תהיה יותר בהירה. צפה קצת לבן מעל. ועם אותו מכחול אני פשוט מורחת את הצבע, אתם רואים, ממרכז השמש כלפי חוץ. יוצרת לי כמה קרניים. ככה זה נראה, השמש קצת נעלמה לי, אז אני עוברת עליה שוב. זהו, זה נראה טוב. עוד כמה קרניים מוסיפה לה, ובחלק התחתון גם כן עושה אותו דבר, השתקפות של השמש, אבל כמובן פחות צבע ולא מדויק כל כך, ומורחת את זה ימינה, שמאלה, ככה, רק בנגיעה. עם אותו מכחול אני מוסיפה קצת השתקפות למים בצבע, עם אותו צבע בעצם, לבן וצהוב מורבבים. משתמשת בחלק הרחב של המכחול. זהו, הציור של הבוחן. כמה זה פשוט. חותם את השם, נהנית ממנו, ונותנת אותו למי שאני אוהבת. ועכשיו אנחנו בציור האחרון, גם כן של שתי נשים. פה אני משתמשת באדום וצהוב לרקע, זה הכל. פה הצללית גם יותר גדולה, רואים את הנשים רק את החלק העליון עד החזה. ואני מתחילה עם האדום והצהוב שלי. יש לכם כמובן גם את שמות הצבעים פה על המשטח.
שמה אותם, לוקחת מכחול רחב ומורחת את הצבעים. משיכות המכחול שלי כמו מקודם רחבות, מימין לשמאל. עובדת די מהר שהצבע יהיה תמיד לך, כדי שאני אוכל להרבב את שני הצבעים ביחד, ליצור מעבר יפה. אם הצבע מתייבש לכם באמצע, אז פשוט תוסיפו עוד צבע, זה הכל. לא קרה כלום. אז הנה, ככה אני מטשטשת את זה. מוסיפה עוד צהוב לחלק התחתון. נותנת לזה להתייבש כרגע. הכל התייבש, אני לוקחת צלחת, אתם יכולים לקחת צלחת או קרע ויוצרת לי את השמש. אני קודם כל מכסה אותה בלבן קצת, כדי שאני פחות או יותר אדע איפה היא. אתם רואים, זה אותו מכחול רחב שהיה לי מקודם. אני לא 100% מדייקת פה, כי אני גם ככה אתשטש אותה אחר כך. מוסיפה מעל הלבן קצת צהוב. הנה השמש שלי. ועם אותו אדום שהיה לי מקודם ואותו מכחול, פשוט מוסיפה מספר קווים רוחביים, ליצור מין אשליה קצת של שקיעה, של עננים ככה בשקיעה. אחרי שזה מתייבש לגמרי, אני מעבירה את הצללית שלי למשטח וממלא אותה עם המכחול שלי, עם המכחול העגול. ממלא הכל בשחור, זה הכל. שחור עם מעט מים, שיהיה לנו יותר קל למרוח את הצבע. אותו שחור אני יוצרת לי ענף בצד שמאל של הציור, מוסיפה לו מעט ענפים. גם פה אתם יכולים קודם כל לסרטט לכם כמובן בעיפרון ואז לעבור על זה עם שחור. אז הנה הענף שלי, מוסיפה עוד קצת ואז לוקחת מכחול ישן עגול שהשערות קצת עומדות פה, ועם מעט צבע על המכחול, אני פשוט תופחת בסוף כל ענף, ויוצרת מין עלים, עלים בעצם, צללית של עלים, ככה, זה מעט צבע על המכחול. יוצרת עוד קו מתאר מסביב לבנות עם הצהוב שלי, צהוב קצת עם לבן, עושה את זה בצורה הכי דקה שאני יכולה, ואז מטשטשת קצת עם האצבע. זה הכל, דואגת לא להרוס את הצלית השחורה שלי. קצת נותנת להם מעילה של אור. גם בחלק הפנימי כמובן. Thank you.
אז הנה הציור שלי מוכן, חותם את השם, ונותת אותו מתנה למי שאני אוהבת. מאחלת לכולכם חג אהבה שמח, חג של אושר, כל טוב, ביי ביי, תודה שהייתם פה.